הגמרת לפלס מוגדרת כך. בהינתן לנו פונקציה y של t, של משתנה ממשי t, כאשר t במקרה שלנו פשוט מתאר את ציר הזמן. ונתון לנו מספר מורכב s, כאשר s, שימו לב ש-s מכיל בתוכו את אומגה, שכמו שראינו מקודם, אומגה זה פשוט תדירות זוויתית, או סוג של תדר. אז אפשר להגיד ש-s שלנו הוא כביכול תדר מרוכב. אז כאמור יש לנו את t משתנה הזמן ו-s משתנה התדר, y של t היא פונקציה של המשתנה t של הזמן. הפונקציה y של s אשר מוגדרת ככה על ידי אינטגרל על פני הפונקציה y של t נקראת התמרת לפלס של הפונקציה y של t. עכשיו שימו לב שמסמנים התמרת לפלס על ידי אות גדולה. עם y של t סימנו עם y קטנה, אז y של s אנחנו מסמנים ב-y גדולה. עכשיו ניתן גם לסמן ככה, זאת אומרת l מסמן לי התמרת לפלס בסוגריים של הפונקציה y של t, אז התמרת לפלס של y של t שווה ל-y גדולה של s. דרך נוספת לסמן את זה היא y קטנה של t חץ עם l מעל, זה אומר שהתמרת לפלס של y קטנה של t זה y גדולה של s. אז שוב אלו שתי דרכים לסמן התמרת לפלס. עכשיו אני יודע, במבט ראשון זה נראה מטורף, זאת אומרת איך אנחנו יודעים לחשב את האינטגרל הזה על כל פונקציה שיתנו לנו. אל דאגה, בפועל אתם לא תצטרכו לחשב אינטגרלים כאלו על פונקציות שונות. אם ניקח את הדוגמה שראינו בהתחלה של נגזרות ואינטגרלים, אנחנו יודעים ממתמטיקה שלנגזרות ולאינטגרלים יש טבלה של נגזרות מוכרות ואינטגרלים מוכרים. אז בגלל שהתמרת לפלס היא כלי מתמטי, גם לה יש טבלה של התמרות לפלס מוכרות.